הדין של מי שעבר כל הלילה ולא הדליק נר חנוכה אינו דין מבודד, אלא הוא הלכה שמגלה לנו יסוד כללי על כל המצווה של הדלקת נר חנוכה. יש בזה 3 שיטות. השיטה הראשונה, שעל זה קבע ההלכה, הוא מובא בשולחן ערוך ורמה סימן תרע"ב. המחבר אומר, ואם עבר כל הלילה ולא הדליק אינו תשלומן, והרמה מוסיף, ובלילות האחרות ידליק כמו שאר בני אדם, אף על פי שלא הדליק בראשונה. שיטת השולחן ערוך ורמה הוא שאדם הפסיד אם הוא לא הדליק באיזה מן הימים, אבל בשאר ימים הוא מדליק כמו שאר בני אדם. לדוגמה, אם הוא הפסיד יום שני, הוא מדליק ביום שלישי עם 3 נרות, כמו כל אדם אחר. הביס יוסף מביא בשם ספר אגודה את הטעם, והוא אומר, הכה כל חדה מצווה באנפי נפשי, ומה שמוסיפים משום הידר הוא. הביס יוסף אומר בשם האגודה, שכל לילה זה מצווה בפני עצמו, ואם הוא הפסיד יום אחד, זה לא מגרע על הלילות הנשארות, והוא יכול להדליק כמו שאר בני אדם בשאר ימים. השיטה השנייה הוא מובא באורך השולחן בשם היש אומרים. האורך השולחן אומר כי יש מי שרוצה לומר דעבד כל הלילות ומדמה לה לספירה. האורך השולחן מביא שיטה שאם מישהו לא הדליק לילה אחת עבד כל הלילות. הוא מדמה את זה לספירת העומר. כמו בספירת העומר, אדם חייב לספור 49 ימים רצופים, ואם הוא הפסיד יום אחד הוא הפסיד כל המצווה לפי כמה שיטות. גם כן מצוות נר חנוכה זה מצווה אחת רציפה של כל 8 לילות, ואם הוא הפסיד יום אחד הוא הפסיד כל הלילות. השיטה השלישית זה הרב מנחם מאיר זבורק שמובא בדרכי משה על הטור. הוא כותב, דידליק נר אחד כשמתחיל להדליק דלדידי הווי ליל ראשון. הוא סובר שאדם מדליק והוא לא מפסיד את הלילות כמו השיטה שמובא באורך השולחן, אלא הוא אומר שהוא לא מדליק כמו שאר בני אדם, אלא הוא מוסיף לפי הימים עצמו שהוא הדליק. אם הוא התחיל להדליק ביום שני, הוא מתחיל להדליק עם נר אחד. ביום שלישי הוא מדליק עם 2 נרות. ביום רביעי עם 3 נרות. וכן הלאה. לסיכום, השולחן ערוך סובר שכל לילה זה מצווה בפני עצמו, ולכן הוא מדליק את המספר נרות כפי היום, אפילו אם הוא הפסיד אחד מהימים. ערוך השולחן בשם היש אומרים אומר שכל 8 ימים זה בעצם מצווה אחת רציפה, ואם הוא לא הדליק יום אחד עבד כל הלילות. והשיטה השלישית הוא הרב מנחם מאיר זבורק שמובא בדרכי משה, שהוא מסכים בעיקרון לשולחן ערוך שכל לילה זה בעצם מצווה בפני עצמו, אבל לגבי ההידר מצווה זה כן שייך על כל הלילות של רציפה, ולכן הוא מוסיף והולך על דידי. כדי להבין את כל השיטות על בוריים יש ללמוד הטור והשולחן ערוך בסימן תרע"ב עם כל הנושא כלים. תודה על ההאזנה.